שלום, מה שלומכם? אני רוצה לספר לכם על סבתא שלי, סבתא עליזה, ועל כל הסיפורים ששמעתי ממנה ועליה לאורך השנים. סבתא נולדה במצרים בשנת 1949. היא סיפרה על החיים העשירים שהיו לה שם, בתים גדולים, עובדי משק רבים ובעיקר משפחה ענפה וקהילה יהודית. היא אהבה את החגים שנחגגו עם המשפחה המורחבת וציירה את החיים במצרים כטובים ושמחים עד שנאצר עלה לשלטון והחל מתנכל ליהודים. ההורים שלנו קיבלו התראה תוך 48 שעות לעזוב את המדינה. ואני כילדה, אני זוכרת, כשהציבו שני חיילים שהתחלפו במשמרות, שאכן אנחנו נעזוב את הכל תוך 48 שעות. בנמל לקחו מעל אמא שלי את הכל חוץ מטבעת נישואין, השאירו לה על האצבע, ואני בתור ילדה, אני זוכרת שהייתה לי טבעת זהב עם אבן כחולה, וגם את זה לקחו. המשפחה מצאה את עצמה לבסוף בצרפת, וסבתא המשיכה את חייה בפריז. עליה תמיד אמרה, אחות של סבתא, יפה, מספרת שבפריז אביהן הרבה להיעדר מהבית והן היו צמודות זו לזו. יום בהיר אחד, בשנת 1960, הן התבשרו על ידי הוריהן שזהו, עוזבים את צרפת ועולים לארץ ישראל. ההתרגשות מהאיחוד עם משפחת גריאני המצפה להם בארץ הייתה גדולה. הן לא ידעו שהעלייה לארץ ישראל תביא איתה את השבר המשפחתי. הן היו 3, סבתא, יפה ואמא ז'וני שלהם. אמן עבדה מהבוקר עד לילה והן נותרו 2 אחיות. לאן שסבתא הלכה, יפה הלכה אחריה. סבתא, שנישאה בגיל 18, הפכה את יפה לדודה מאושרת. גם לאחר שעברה לערד, חיי נותרו שזורים זו בזו. הן חגגו יחד את החגים, נפגשו כמעט כל יום, נסעו יחד לחופשות ולטיולים, הילדים גדלו יחד ואפילו הכלבים של יפה ורובן מצאו בשעת מצוקה את דרכם לביתה של סבתא עליזה. אבל, יפה מספרת, תמיד עמדה מעל הכל עננה כבדה. איפה אבא? למה עזב? למה נטש? ואז הגיע הרגע הגדול והמרגש. התעלומה נפטרה והן גילו שיש להן אחות קטנה, סבין. נשואה באושר ויש לה 3 בנים. לכל האחיות נמר נולדו רק בנים. יפה וסבתא טסו גם לבנותו להכיר את עולמה של אחותן. לטייל במדינת עולם שלישי ובג'ונגלים לא היה בדיוק הקאפ אופטי של סבתא שלי, בלשון המעטה. ומאז הן חזרו ונפגשו בצרפת ובישראל מספר פעמים. אני לא מכיר אחיות שחייהן כאלה משותפים. מצד שני, אני גם לא מכיר זוגיות כזו כמו שהייתה לסבא וסבתא. כל כך הרבה שנים יחד, באהבה גדולה ובשותפות. אבל אני ממהר לסיכום. בואו נחזור לרגע שבו סבא וסבתא נפגשו. את הסיפור הזה שמעתי לא מעט פעמים. החבר שלי, אשתו הייתה למשפחה בטבריה. אז אמרתי, אני אעשה סיבוב לטבריה. אנחנו נכנסים לבית שלהם. אני רואה איזה ג'ינג'ית, אבל היא ג'ינג'ית קטנה, עם עיניים בורקות. שכחתי את כל העולם. אמרתי, זאתי אשתי. החלטתי. ואני חושב שזאת ההחלטה הכי טובה שלי. אני ראיתי אותה בתור אישה, ראיתי אותה בתור אמא, ראיתי אותה בתור סבתא, וידעתי שזה יהיה כל מה שראיתי באותו דקה, הכל היה. וככה הכרתי את סבתא. לסבא ולסבתא היו חיים טובים יחד, והמפעל הגדול ביותר שלהם לדעתי הוא 4 הבנים שלהם, ואת המשפחה המפואר שהם יצרו. מספרים על סבתא שהייתה נלחמת כמו לביאה בשביל הילדים שלה. בכל בעיה בבית ספר או בזמן הצבא, הייתה מיד מתייצבת ומדברת בצורה ישירה ואסרטיבית עם מי שצריך ניעור. היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. אמא, אמא, את הנקת אותי
הבאת אותי, אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי, את... כשגדלו, עזבו את הבית וסבתא קיבלה 4 כלות. סבתא התרגשה מאוד מאירועי החתונה. אל הכלות העבירה את הנוסחה של איך בונים משפחה מגובשת ואוהבת, דרך מסורת של קיום חגים, ארוחות שישי, מפגשים, והרבה חום ואהבה. לאחר כל חתונה, סבתא חיכתה בקוצר רוח לבואנו, הנכדים. ויש לי רק בקשה אחת. מהר, בונוס לאמא. מהר אבל, לא לחכות, חבל על הזמן. אז אספר לכם על החלק של הבונוס, על החוויות שלנו הנכדים עם סבתא. סבתא לא הייתה רק סבתא בשבילנו. היא הייתה אשת סוד ועצה, כי היא ידעה המון על החיים. היא דאגה לנו כמו אמא וצחקה איתנו כמו חברה טובה. היא הייתה בשבילנו מודל ודוגמה להערצה. תמיד סיפרנו עליה בגאווה לכולם. לסבתא היה מאוד חשוב לשמור על כולנו מאוחדים ומגובשים. לכן מגיל צעיר היא טיפחה אצל כולנו גאוות יחידה עם המשפט שכל נכד מדקלה מתוך שינה. היו אירועים שהיו שמורים לסבתא עליזה בלבד. היא זו שקנתה לכל נכד ונכדה את התיק הראשון עם העלייה לכיתה א'. היא זו שהכירה לנו את הפסטיגל. היא הכינה לכל אחד ואחת מאיתנו בלילה, עם בקיעת השן הראשונה. היא בישלה את האוכל הכי טעים. לנכד של סבתא, אתמול אוכל של סבתא, תאכל כפרה לכם. כולנו גדלנו בבית של סבתא וסבא, ושם החוויות ילדות הכי יפות. סבתא תמיד הייתה זורמת עם השטויות שלנו. היינו עושים הצגות במרתף, אפילו שהן טיפשיות, סבתא הייתה נוזפת בכולם שיבואו לשבת בקהל ולצפות. לפעמים אפילו הייתה מצטרפת כשחקנית. הייתה מוחאת כפיים בהתלהבות וקוראת הם גדולים. אני בטוח שלכולנו יש זיכרונות רבים מסבתא והם ישמרו איתנו עוד שנים רבות. סבתא תמשיך ותלווה אותנו לאן שלא נלך ומה שלא נעשה בחיינו. תודה לך סבתא, שהיית לנו אם ואחות, רעיה, גיסה, דודה וחמות, וגם סבתא אחת, יחידה ומיוחדת, מחבקת ואוהבת. הכניסיני תחת כנפך והיי לי אם ואחות ויהי חיקך מקלט ראשי כן תפילותיי הנידחות ובעת רחמים בין השמשות שכיבה אגלך סוד ייסוריי אומרים יש בעולם נעורים היכן נעוריי הכניסיני תחת כנפך והיי לי אם ואחות ויהי חיקך מקלט ראשי כן תפילותיי הנידחות ועוד רזך לך אתוודה נפשי נשרפה בלהבה אומרים אהבה יש בעולם מה זאת אהבה הכניסיני תחת כנפך והיי לי אם ואחות ויהי חיקך מקלט ראשי כן תפילותיי הנידחות רימו אותי היה חלום אך גם הוא עבר
אתה אין לי כלום, בעולם אין לי דבר, רק ניסים